נאו לחריות, יש לי סיפור קצר בשבילכם על פרידה שעברתי לא מזמן. הייתה בחורה שיצאנו והייתה גרה רחוק, וממש הייתי מחובר אליה, היה בינינו כימיה מטורפת, ודברים קרו שגרמו לי להחליט ככה בסופו של דבר לפני כמה שנים הדבר הכי נכון לעשות זה לחתוך איתה את הקשר. והופתעתי ממה שקרה לי בימים שעברו לאחר מכן, כי הייתי בטוח שאם אני יוזם את הפרידה אז יהיה לי קל להתמודד עם זה לאחר מכן. החיים הפתיעו אותי, ובשלושה ארבעה ימים לאחר מכן הייתי סמרטוט לחלוטין, לא יכולתי לזוז מהמיטה, לא היה בא לי לאכול. פחדתי רק מלשמוע את המחשבות של עצמי, הרגשות שלי, הפחד, העצב, חרסם לי את כל הגוף. באותה תקופה הייתי בהתחלה של בנייה של מוצרים דיגיטליים בעסק העצמאי שלי ולקוחות של אימוני כושר, והייתי חייב להיות מנטלית חזק, אחרת איך הייתי יכול להתמודד עם החוסר ודאות בכלל של העסק ושל הסיכונים והכסף. ומאוד פחדתי שאם אני לא עושה משהו בנידון עכשיו באופן מיידי, אני אפול למשהו דיכאון, אני אפול למשהו קשה יותר, יהיה לי קשה לצאת מזה, אני אפול לחודשים של של תקופה קשה מאוד, דברים בחיים שלי ייפגעו, האימונים שלי ייפגעו, הלקוחות שלי ייפגעו, העסק שלי ייפגע. ומאוד פחדתי שאני מה שנקרא ייפול למומנטום שלילי והרסני מאוד, שזה קל מאוד ליפול. ופרידות זה דבר שהוא יוזם את זה באופן מאוד קל, יכול לשבור הרבה מאוד אנשים בקלות מאוד. ומה שעשיתי ערב אחד אחרי שהיה לי יום שלם שהייתי פשוט במיטה מרוסק, אני זוכר ששמעתי איזשהו וידאו של מישהו או איזה משהו מסרט, אני לא זוכר מה זה היה בדיוק, אבל זה הכניס לי טיפה אדרנלין, איזה 5 דקות של אדרנלין, שפשוט לקחתי את הלפטופ, שרפתי על המיטה. באותה תקופה הייתי גר במחסן כזה של 16.5 מטר, בלי חלונות, בלי אוויר. גם באותה תקופה לא הייתי בקשר עם אבא, לא עם אמא שלי, לא עם אחי, היה לי חברים באותה תקופה, אז גם ככה לא היה לי כל כך מה להפסיד. ושמתי את המחשב על הברכיים והחלטתי שאני הולך לכתוב איזושהי תוכנית של 3-4 שבועות, שבה אני מתחייב, כל מה שאני מתחייב לעשות זה לעשות דבר אחד שמפחיד אותי אחד ליום, וליצור לזה בעצם רצף של 21 יום, שכל רגע, כל יום הרמה עולה. כי הבנתי שאני פשוט לא יכול להרשות לעצמי דקה נוספת שאני בתוך הדיכאון הזה. כן, אהבתי אותה, היו רגשות, אבל אני לא יכול להרשות לעצמי ליפול לדאון כרגע ולהישאב לזה, וזה מסוכן מאוד בשבילי. ומה שעשיתי, לקח לי בערך 3-4 שעות שיצרתי לעצמי את התוכנית הזאת של 21 יום, שכל יום אני עושה שם משהו מפחיד שעולה ברמה ככל שהימים עוברים. חלק מהדברים שעשיתי, פדיחות בכלל לדבר עליהם, זאת אומרת, הדברים של היום ה-18, יום ה-19, יום ה-20, היום האחרונים, מאתגרים בטירוף, בוא נגיד ככה. רוב בני האדם על כדור הארץ לא היו עושים את זה בחיים. ומה שקרה לי זה שתוך יומיים שלושה הפכתי להיות בן אדם אחר, כאילו הפכתי להיות בן אדם פשוט. ברמה הכי פשוטה, רק חולה נפש וכמה אנרגיה הייתה לי. פתאום אני מדבר עם אנשים, פתאום אני קם בבוקר מוקדם, פתאום אני מרגיש חי, האקסיט בכלל ברחה לי מהראש, לא זכרתי איך קוראים לה אפילו. פתאום חזרתי לקשר עם חברים שלא דיבר איתם אף פעם, בנות בעבודה הסתכלו עליי כאילו עם ריספקט, עם כבוד. אנשים ברחוב פתאום, שאני עובר בדרך כלל, פתאום אומרים לי משהו השתנה בחיים. ולא הפסקתי, זאת אומרת עד 21 יום סיימתי הכל,
אחרי ה-21 יום האלה אני יודע שסוג של מתתי, זאת אומרת סוג של חלק בי מת לפני ה-21 יום האלו, ועד היום דרך אגב, מאותה התוכנית הזאת שעשיתי לעצמי, עד היום אני יודע בוודאות שזה היה סוג של אדם מחדש עד היום. זו הייתה טרנספורמציה המשמעותית ביותר, בין המשמעותיות ביותר שקרו לי בחיים שלי, שפשוט הפכו אותי לבן אדם אחר לחלוטין. בן אדם שמסוגל להיות עם משמעת עצמי מטורפת, מסוגל לתכנן כל יום כמו שצריך עד הסוף, לעשות כל מה שאמרתי שאני אעשה, מסוגל להתאמן. זה גם מה שנקרא הדבר שנתן לי בוסט להצליח לאכול 5,000 קלוריות ביום כדי לגדול, כי הגוף שלי לא גדל מעל, מתחת ל-5,000 קלוריות הגוף שלי לא גדל. וזה נתן לי את ה, מה שנקרא, את הגן או את ה-DNA או את ה-fucking תכונת אופי שהיה חסרה לי, שזה להתמיד, שזה לסיים דברים, שזה לעמוד במשימות שעשיתי לעצמי, ובלי שהייתי צריך לחזור, זהו, זה נגמר. כאילו, מאותה תוכנית שעשיתי לעצמי, זה התקופה שבה המשמעת עצמית או התמדה נכנסו לי ל-DNA ונהיו חלק מי שאני היום. ובלעדי זה לא היה קורה. זאת אומרת, אני רואה ממש לפני ואחרי. ולכן שני דברים. אחד, כל מי שנמצא כרגע במצב שהוא בירידה למטה, מקבל פחות תוצאות, מפחד טיפה מאיך שהוא מרגיש, או מפחד שהוא עשה טעות בהחלטות שלו, בבחירות שלו, או יש לו ספקות לגבי עצמו, האם הוא החליט נכון, או בחר נכון, או מה איתו בעתיד, אתם ממש מרחק של תעולה, ממש פעולה אחת, מלהיות עם אותן מסיבות של החיים, עם אותן תוצאות, או עם אותן דברים, אבל להיות בן אדם שרואה אותם אחרת לחלוטין לכל החיים. זאת אומרת, בן אדם שפשוט רואה את מה שקורה כרגע, בין אם זה כישלונות, או רגשות שהוא מרגיש, או חוסר ודאות, או פחד, או עצב, או בלבול, ועדיין להיות מסוגלת עם כל החבילה הזאת של רגשות בתור בן אדם, וחוויות שיש לתור בן אדם, ועדיין להסתכל על זה ולהגיד, פנטסטי, זה מצוין לי, איזה כיף לי, מדהים, ממש יכול לראות את זה, ולא איזה חרטה של מחשבה חיובית שעובד על עצמו, או מנסה לעבוד על עצמו, אלא ממש לראות את זה, שהוא בן אדם מספיק חזק להתמודד עם זה, הוא בן אדם מספיק חזק להתמודד עם זה, הוא אפילו לא חייב להתמודד עם זה היום, או לטפל בזה היום, הוא יודע שהוא עוד יומיים, עוד שבוע, עוד חודש יעשה את זה, הוא אפילו יכול להרשות לעצמו להרגיש את כל מה שהוא מרגיש, ולחוות כל מה שהוא חווה, בלי לפחד מזה, בלי לתת לזה משמעות, בלי לחשוב שזה הולך לקרוס אותו, להרוג אותו, וזה מה שזה נתן לי, וזה מה שהוביל אותי לפגוש, זה לא מה שהוביל אותי, אבל לאחר כמה חודשים, התחלתי לאמן גם אנשים אחד על אחד, לעזור להם, כי אנשים ממש תעניינו שאני אעזור להם להיות חזקים מנטלי, לפתח ביטחון עצמי, והגיע אליי באותה תקופה מישהו קטסטרופה, יש כתבה למטה שמפרטת בדיוק מה קרה לו, מאוד מעורר השעה, ממש ממליץ לך ללכת לקרוא את זה, מטורף. בחור שהגיע אליי כאילו קטסטרופה, הוא הזיע כל כך הרבה על השולחן שהוא פשוט חיסל איזה הרימה של 50 מפיות, רק נגף את הזיה מהפנים שלו. הבן אדם היה ההגדרה של חוסר ביטחון ורפוס וסמרטוט ברמה הכי פשוטה, והוא ידע את זה, ואין אחד שלא ידע את זה שהוא מסתכל עליו, כאילו זה פתן. ואמרתי לו, תקשיב, אני לא חושב שאני יכול לעזור לך, אלא אם אני מוציא מהבוידם, מהארגז הסודי שלי, וככה אמרתי לו, איזושהי תוכנית בטא, שאתה יודע, יש תוכנות שיש להן גרסת בטא, שזה רק לבדוק ככה, יש תקלות, אני לא יודע בכלל אם זה יעבוד לך, סוכן מאוד, מאתגר בטירוף, אבל אם יש דבר אחד בעולם הזה יכול לעזור לך, זה זה. וכמו שכתוב בכתבה למטה, נתתי לו את זה, הוא עשה את זה, והבן אדם מגיע אליי כאילו מי שפגשתי אחרי 20 יום או 19 יום אחרי שפגשתי אותו פעם נוספת, הבן אדם מגיע אליי עם חליפה, הבן אדם מגיע אליי עומד למעלה או סנטר למעלה, כאילו שחקן הוליווד, כאילו איזה סלב, כאילו מישהו מיליארדר עומד מולי, אני אומר לו, אמרתי לו, אני יכול לעזור לך, ואז לא זיהיתי אותו בהתחלה, שזה הגיע אליי, כי הוא מסתפר, עשה משהו בתסרוקת שלו, והוסיף משהו בזקן, ועשה איזה ככה כמה דברים בה עם שרשרת. הבן אדם היה פאקים עם אחר, ואז הבנתי, יש פה משהו. ולקח לי 4 שנים, עד שאחרי אימון חדר כושר שלי, הבנתי שאני חייב לשחרר את זה לכולם,
ואז לקחתי מצלמה, שמתי את זה בדירה שלי באותו זמן ודיברתי, ומאז 24 קבוצות, כמעט 1,000 איש, מאות אנשים, זה עשרות אנשים כל קבוצה, עשו את התוכנית הזאת, שזה נקרא אתגר גטאפ, שמתחיל ביום ראשון דרך אגב, מזל טוב לכל מי שיצטרף, בירכתי אתכם באינסטגרם, לא ראיתם את זה בסטורי, 1111, כל מי שכבר רשום לגרסה 24, קבוצה 24, זה אתגר של בערך 5 דקות, לפעמים זה 10 דקות, לפעמים זה 12 דקות, לפעמים 3 דקות ביום, שתוך יומיים 3 אתם כאילו מרגישים מהנהגה על מומנטום חיובי מטורף, ועוצמתי בטירוף, זאת אומרת, זה גם יעזור לך להתמיד בטירוף בכל דבר שאתה עושה כרגע, גם יחזיר אותך על הגל למומנטום חיובי, גם לך להרגיש חזק מאוד, בטוח בעצמך, גם יעזור לך לדבר בחופשות עם אנשים, אמין אנשים, גברים, באסרטיביות, בקריזמטיות, גם יעזור לך לקבל כבוד מאחרים, מאנשים שאתה מסתובב איתם כרגע, אנשים שאתה יוצא איתם, חברים שלך, משפחה שלך, והנה שלושה טיפים ככה לכבוד הקבוצה החדשה, שאתה רוצה להימנע מהם כשאתה נמצא במומנטום שלילי, במומנטום שאתה מקבל פחות הוצאות, הימים שאתה מרגיש בסה עם עצמך, קטן, לא חשוב, חסר חשיבות, חסר משמעות, ריקנות. דבר ראשון, אל תאזין לשום מוזיקה עצובה בכלל, כלום. רק מוזיקה אלקטרו, קום עם טרנסים אפילו, תגזים אל הקיצון השני, כי מוזיקה עצובה, מוזיקה שהיא מונוטונית ככה למטה, רק תוריד אותך עוד יותר למטה. הדבר השני שאתה רוצה לעשות זה לסתום את הפה. הרבה מאוד אנשים שגם עברו את המחזור הזה, את האתגר הזה, אנחנו יודעים כי הם פשוט משתפים בקבוצת פייסבוק מלא. זאת אומרת, זה אתגר שעושים ביחד עם עוד אנשים באינטרנט. אז מה שאנחנו רואים שם זה הכמות השליליות שאנשים מרגישים שהם חייבים להוציא החוצה את מה שהם מרגישים, את הפחד, את חוסר הוודאות, ורק הם, עצם השליליות, הדיבור, עצם זה שמוצאים את זה אוויר, זה רק מקבל עוד יותר כוח. אז הטיפ השני זה לסתום את הפה לגבי זה, ומקסימום, אם אתה מדבר על זה, לדבר על זה בצורה חיובית, שמנסה לפתור את זה, במיוחד עם אנשים שהם רוצים לפתור את זה כמוך, או עם יועץ מסוים, ולא עם מישהו בסביבה שלך, שאתה רק רגיל להוריד את כל הזבל ככה על השולחן, כי זה רק מעצים את זה. אבל הדבר השלישי שאתה לא רוצה לעשות, פשוט להימנע ממנו. הדבר השלישי הזה שאתה לא רוצה לעשות, תקשיב לי טוב, אתה פשוט לא רוצה לקבל החלטות מתוך המקום הזה, כי הרגש שלך הוא כרגע זמני, אבל ההחלטה שאתה תקבל יכולה להיות להכריע משהו מטורף בעתיד שלך. זאת אומרת שאם קיבלת החלטה לדוגמה לגבי בחורה מסוימת, או לגבי עסק מסוים, או לגבי איפה לגור, ועכשיו אתה פתאום מרגיש פחד או חוסר ודאות, אל תחזור בעצמך מההחלטה הזאת רק בגלל שעכשיו אתה מרגיש פחד. חכה שהפחד יעבור ותסתכל על השאלה שאנחנו אומרים תמיד בסמינרים שלי וגם באתגר הזה, זה מה היית עושה אם דברים היו כן עובדים בשבילך? איך היית מתנהג עכשיו אם היית יודע שהעתיד שלך הוא מובטח ומוצלח, אלוף? אז תחזיק שם המעמד, הכל הולך לעבוד. עד שזה יעבוד, אתה בסדר. תן לה צריכה להרגיש איך אתה מרגיש, תני לך להרגיש את איך אתה מרגישה. אם חשוב לכם לשים לזה סוף למומנטום השלילי הזה, אז תבדקו אם נשארו מקומות אחרונים, כי יש 30 מקומות לכל קבוצה עכשיו, ואתם מוזמנים גם להצטרף לאתגר גטאפ עכשיו, 5 דקות ביום, בן אדם חדש. בהצלחה לכולם, יום בוס, שבת בוס, מתאילנד.